לא רואים שזה אמבטיה. בכלל לא רואים שזה אמבטיה. אבל זה אמבטיה. איתמר בק, חברה, איתמר בק! איתמר בק, האליל, הרוקסטאר, אני לא מאמינה שאני נוגעת בו! אומייגאד! מייבל! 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 זה נוח לך? כן, לשיר אחד זה יהיה בסדר. נכון, קהל? נשימת הקטר המפסידן הלוזר הולך בדרך כל בשר הוא שומע את הבוכנה משקשקת עדים מכסים את פניו שלי גנב את ההגה והרכבת ממהרת אי אפשר לעצור ושוכח את המילים צ'רלי גנב את ההגה והרכבת